את העת, אז הכיסא נהיה לו דין של העת. מה הדין של העת? אם אני רוצה להזיז אותו לצורך גופו או מקומו, מותר. אז גם את הכיסא מותר להזיז לי לצורך גופו או מקומו. כיוון שהכיסא נהיה הדין של העת, והעת הזה מותר לי להזיז אותו אם אני רוצה את המקום של העת, אז אותו דבר הכיסא, אותו דבר הכיסא נהיה לו את הדין של העת, ולכן אני יכול לקחת את הכיסא ולהזיז אותו ביחד עם העת הצית. כי גם העת בעצמו, אם אני ארצה את המקום, מותר לי להזיז. אבל אם היה לי על הכיסא מצלמה, מותר לי להזיז את הכיסא עם המצלמה הצידה? לא. אסור, למה? כי את המצלמה בעצמה אסור לי. כי המצלמה היא כזה מוקצה חמור, בגלל שהוא יקר, אסור לי להזיז אותו. אז בין אל הכיסא נהיה הדין של המוקצה, של המצלמה. מובן? ברור העניין? אילה, אבל הרי אנחנו צריכים לדבר על זה, הרי המוטל והאסור. או, אז אני מגיע למוטל והאסור. אחרי שאמרנו את זה, שכל כיסא נהיה לו את הדין של המוקצה, כן? מה אני אחר לקחתי את הכיסא הזה? שמתי חוץ מהמצלמה, שמתי גם ספר בערב שבת. ספר הוא מותר. יש לי ספר של הרמח"ל, יש לי ספר תורה, יש לי ספר חומש. כן? הוא מותר, מצווה להשתמש בו. נכון? הספר הוא לא מוקצה. יש לי על הכיסא גם מצלמה וגם ספר. אז מה הכלל בזה? מה יותר חשוב? מה יותר חשוב? הספר או המצלמה? זה הכלל. אם המצלמה יותר חשובה, הכיסא הוא כן מוקצה. ואם הספר יותר חשוב לך, אז הכיסא לא נהיה מוקצה, כן? זה הכלל. עכשיו הגענו לשאלה, מה ששאלנו מקודם, מה נקרא יותר חשוב? הרי המצלמה עולה לי 2,000 שקל, נכון? יפה. הכיסא, הספר עולה לי 150 שקל, מקסימום, כן? 100 שקל עולה לי ספר יקר, 120 שקל, יש לי ספרים, עולה לי 300 שקל, אבל המצלמה עולה לי 2,000 שקל, נכון? אז מה יותר יקר לי למצלמה? אבל הכיסא פחות, הספר פחות יקר. אז מה יותר חשוב? המצלמה או הספר? לכאורה המצלמה. אבל יש סברה אומרת לא. אומר הרב פיינשטיין, לא הולכים לפי השווי של הכסף. אתה הולך לפי הצורך שאתה צריך בשבת. ובשבת מה אתה צריך יותר? את הספר. אז הספר הזה נהיה עכשיו, הוא החשוב. והכיסא נהיה תפל, והוא נהיה בסיס של מה? של הספר. כיוון שבשבת מה אני צריך יותר? את הספר, זה דעת הרב פיינשטיין, וככה דעת החזון איש, כן? אבל דעת הרב שלמה זלמן אוירבך, תודה רבה, תסכים את זה. דעת הרב שלמה זלמן אוירבך, שלא, שהולכים לפי, הוא אומר כלל. לפי הגנב, ככה נקרא לזה סימן. אתה עכשיו יבוא הגנב ויגיד לך, תשמע, אני אפילו... איך? מי? כן, רגע, לפי את הסברה שלו. אומר הרב אוירבך, יבוא הגנב ישאל אותך, תשמע, אני עכשיו הולך לבנות לך אחד, אין לך אפשרות למלא תינוק. אתה עכשיו בא עושה על הפועל, חד ושלום, לוקח לך חפץ אחד. או את זה, או את זה. מה אתה מבטל? מה אני אגיד? אני מבטל על הספר, למה? אני את הספר, אני יודע שמחר בבוקר, אני הולך לחנות ספרים יום ראשון, היא פתוחה, משמונה עד שמונה, יש עכשיו בשבוע הספר, כן? אבל גם זה יותר זול, כן? לך לשבוע הספר, תקנה את הספר, ויותר זול, אני מבטל על הספר. למה? כי את המצלמה יעלה לי 2,000 שקל. את הספר יעלה לי 50 שקל, נכון? אז אני אבטר על הספר, לא על המצלמה. אומר הרב אוירבך, זה מראה, עכשיו בקשר להסברה מאיפה הוא לקחת. זה שאתה מבטר לגנב את הספר ולא את המצלמה, זה מראה שמה יותר חשוב לך באמת? המצלמה. למה אתה מבטר לגנב על הספר ולא על המצלמה? כי אתה אומר, הספר פחות חשוב לי, אני יכול להשיג אותו בדרכים אחרות. אז זה שאתה מבטר לגנב על הספר, ולא על המצלמה, זה מראה שיותר חשוב לך המצלמה ולא הספר. אז הרב פיינשטיין והחזון איש אמרו, לא, אתה לא הולך לפי החשיבות, אתה הולך לפי מה אני צריך בשבת, לפי שבת עצמה. שבת עצמה, אני צריך את הספר. אומר הרב אוירבך, לא, אתה לא הולך לפי השימוש שאתה צריך בשבת, אתה הולך לפי החשיבות שאתה מייחס לדבר. מה אתה מייחס יותר חשיבות? אז הגנב זה רק סימן, זה רק תשקיף, כן? הוא אומר, לא נקרא לגנב, זה במילים שלי. הוא אומר, מה בן אדם היה מעדיף לוותר? מה בן אדם יותר משקיע שלא יאבד לו? יותר משקיע שאתה לא יאבד לך, יותר משקיע במצלמה מאשר את הספר, כן? זה הפעיל, זה משקיע. אז מילא אומר הרב אוירבך, אתה הולך לפי השווי הכללי, אז לכן, הלכה לדינה, מחלוקת. אבל דעת החזון איש, ודאי שמישהו רוצה להקל, יכול לסמוך על החזון איש ועל הרב פיינשטיין. שאם, מה כלל בזה? נגיד את ההלכה למעשה. אתה, יש לך ספר שאתה בערב שבת, שמת אותו על השולחן, בצד, בפינה. וגם בצד הפינה היה מונח שם את הפלאפון שלך, עם המפתחות של האוטו, עם המצלמה,
עם איזה כמה עטים, היה שם כמה מוקצה. עכשיו אתה רוצה להוזיז את השולחן בשבת, כי אתה מפריע לך, עכשיו באו הרבה אורחים, אתה רוצה שלך מקום לכיסאות. השולחן בצד מפריע, אתה רוצה להוזיז אותו לחדר השני. אומר לך, הילד שלך, רגע, אבא, איך אתה מוזיז? יש פה מלא מוקצה, יש פה הרבה דברים. הכיסא, השולחן גם מוקצה. הוא לא יודע לסברה, הוא רוצה להוזיז את השולחן עם המוקצה. לא משנה. אבל אנחנו אומרים, אם השולחן יהיה הבסיס של המוקצה, אז השולחן בעצמו הוא מוקצה. גם לצורך מקומו, כיוון שהמצלמה היא חצרון כיס, וכיוון שהמצלמה אסור להוזיז אותה בשום אופן, אז גם את השולחן אתה לא יכול להוזיז בשום אופן. אז מה עושים? אז התשובה היא ככה, אם בערב שבת היה לך שם כמה ספרים, שאתה יודע שבשבת אתה קורא שתיים מקרא, ואתה קורא בנשחי, אתה קורא בחזון עבדיה, או שאתה קורא מדרש רבה על הפרשה, ויש לך שם על השולחן את כל הספרים האלה, אז השולחן עכשיו נהיה, למה הוא נהיה יותר חשוב? לפי החזון איש והרב פיינשטיין, ספרים. אז לכן אתה יכול לקחת את השולחן הזה עם הספרים שהיו בערב שבת, כמובן. אם שמת את זה בתוך שבת עצמן, זה לא עוזר. למה? כי מתי הולכים לפי הכלל, מתי הזמן שהוא קובע? בין השלושות קובע, ערב שבת קובע. אז אם בערב שבת היה לך גם ספרים וגם מוקצה, לפי החזון איש, אתה הולך לפי הספרים. כיוון שהשימוש שבשבת יש לי זה השימוש של הספרים, והשימוש של הספרים הוא יותר חשוב. כמובן שיש מקום להחמיר, כיוון שהרב אורבך מחמיר. אבל מי שיש לו שעת הדחק וזה יכול להקל, אבל צריך לזכור כמה תנאים. קודם כל שתהיה בערב שבת, כן? ותנאי שני שצריך לזכור, שאם יש לו אפשרות לקחת את השולחן ולהוזיז אותו טיפה והמוקצה ייפול לרצפה, הוא חייב לעשות את זה. אם יש לו אפשרות, גם אם מותר לך להוזיז את השולחן כי הוא נהיה עכשיו בסיס של הספר, אם יש לך אפשרות שהמוקצה ייפול לרצפה ואתה לא תיקח את המוקצה ביחד עם הספר, אתה צריך לעשות את זה. כן? למשל, אחד פעם אמר לי דוגמה, הוא אמר לי, אני לוקח בשבת נשק. כך הוא אמר לי. עכשיו, אני רוצה, שנגיד ש... בוא נגיד שמותר, אסור, לא משנה, זו עוד שאלה, אם מותר לזה, לקחת נשק בשבת או לא. תלוי במצב. בוא נגיד שהוא רוצה לקחת נשק בשבת, ככה אחד בא אליי. אחד, ידידי גר פה ברמות א', היה גר, עכשיו עבר לרמות ב', הוא בא אליי יום אחד בשבת אחרי התפילה, הוא אמר לי, אתה רואה את התיק הזה? מה יש לי בתיק? אמר לי ככה, בתיק יש לי פה אקדח. אמרתי לו, נשק בשבת? אמר לי, כן, אני מותר. אמרתי לו, בסדר. מה? אז אמרתי לו, אמר לי ככה, אבל אפילו שהרב התיר לי לקחת נשק, אני רוצה לחשוש לדעת האוסרים. ככה הוא רוצה לחשוש, יש מחלוקת בזה. וגם, זה לא היה מצב ביטחוני כל כך חמור, אז לא בטוח שמותר לו, כן? וברוך השם, יש לנו עכשיו זמן רגוע פה, ברוך השם. אם המחול רגוע, אבל הוא פחד, אף אחד לא בבית, יבואו, יגנבו לו את זה. לא, הוא יכול לנעול את הבית, מה הבעיה? שאלה. הוא גר פה ברמות א', ברוך השם, אם השם לא ישמור עיר כמובן, שם שהגעת שומר, אבל ברוך השם השם שומר אותנו, בעזרת השם ימשיך לשמור אותנו, כן? עכשיו הוא אומר לי, יש לי תיק עם נשק. אומר אותו צדיק, הרב התיר לקחת. הרב התיר, התיר. אמר לי, לא, אבל יש רבנים שאספו. אז אני רוצה לחשוש לדעת האוסרים. אז מה הוא עושה? במקום לקחת את המחזיק של הנשק, כן? ולשים את האקדח בתוך התופסן הזה, בתוך המחזיק על החגורה שלו. הוא אומר, אני לוקח תיק, שם את הנשק בתוך התיק, בתוך התיק אני שם גם סידורים, ככה הוא אמר לי. יש הרבה איסור, למה? יש הרבה איסור. הוא אומר לי, אתה יודע מה אני מרוויח? שהתיק הזה הוא תיק גם של הסידורים וגם של הנשק. אז הוא תלתל גם את הסידורים? לא, תלתל מותר לו, כי יש שם עירוב. אבל הוא אומר, לא, מה אני שואל, אולי האקדח הוא מוקצה? לא, אבל בתוך התיק יש לי גם אקדח וגם סידורים, והסידור הוא לא מוקצה, כן? אז הוא אומר לי, ככה אני מרוויח, בסיס לאיסור ולהיתר, מותר, כי אמרנו עכשיו שלפי החזון איש הסידורים יותר חשובים, כי בשבת אתה צריך את הסידורים ולא את הנשק. אבל הוא עשה את זה בכוונה. הוא עשה את זה אולי גם בשבת. מה בשבת? את האקדח? נכון, זה גם טענה, נכון. אבל אני רציתי להגיד טענה אחרת. למה הוא לא צודק, הבן אדם הזה? אמרתי לו, אתה לא צודק. זה דבר אחד. עוד דבר פשוט יותר, שהוא לא מרוויח. להגיד הנשק שהוא לא נצרף, אף אחד לא יודע את השעה, אבל הוא צריך. זה דבר אחד. לקחת משהו שהוא לגמרי לחלוטין לא צריך, זה מוכר. נכון, יפה. לקחת נשק, אף אחד לא יוכל, אתה כן מצטרף. כשאמרתי לו, שתי דברים אתה לא צודק. אמרתי לו, שתי דברים אתה לא צודק. דבר אחד מה שאמרתם פה. זה לא נכון שהאקדח אתה לא צריך אותו בשבת. כל הסיבה שאתה הולך עם נשק בשבת, כי אתה מפחד בשביל מישהו ייקח לתקוף אותך בשבת. אז מה אתה אומר לי, אתה לא צריך את האקדח בשבת? ודאי שאתה, כל הסיבה שאתה לוקח את האקדח זה כי אתה צריך אותו בשבת.
אתה לא יכול להגיד לי, אני לא צריך את האקדח בשבת, נכון? זה דבר אחד. דבר שני, אמרתי לו, יש לך טעות בכל תחילת הדבר. כל הדבר בעיקר עלית, למה? אמרתי לו, יש דין, זה היה עכשיו התנאי שלי שאמרתי לך מקודם, אמרתי לך מקודם. גם, איך? לא, נגיד הוא שם בין השמשות, אבל יש פה עוד דבר. יש דין, גם דבר שמותר לטלטל אותו, בסיס לאיסור ולהיתר שמותר לטלטל, כן? גם אם נגיד שהוא צודק, שהוא לא היה צריך את האקדח בשבת, והוא היה צריך את הסידורים, והסידורים יותר חשובים, אבל יש כלל, כלל בסיס. כלל, עוד לפני שאתה מתחיל לטלטל, אתה צריך לחשוב על כלל, דבר פשוט. מה הכלל אומר? אם עכשיו יש לי נגיד שולחן, ויש פה עכשיו רמקול, הרמקול הוא מוקצה, וגם ספר. אני רוצה להוסיף את השולחן. אומרת ההלכה, גם אם נגיד שהספר יותר חשוב, ועכשיו השולחן מותר לך להזיז אותו, אבל אתה צריך קודם כל לנסות להזיז את הרמקול, להעיף אותו לרצפה, לטלטל אותו לרצפה. אם יש לך אפשרות לקחת את השולחן ולהזיז אותו ככה טיפה, והמצלמה או הפלאפון ייפול ככה למטה לרצפה, אז אם הוא יישבר, אתה לא חייב. אבל אם אתה יודע שזה נמוך וזה לא יישבר, אתה יודע שזה יכול ליפול על הספה, והשפה היא רכה, זה לא יישבר. השולחן שלך עולה עד הספה, אתה טיפה תוריד את השולחן, הפלאפון יתגלץ בתוך הספה. הספה, היא לא יקרה כלום לפלאפון. אומר השולחן ערוך, אומרים הראשונים, אומר את הגמרא אולי אפילו, אתה חייב לעשות מעשה שהמוקצה קודם כל ייפול, ואז תוכל לטלטל. אם אתה לא יכול, שנייה, אם אתה לא יכול לעשות את זה, כי המוקצה יישבר, כן, אתה, או שזה משהו כבד, שגם כשאתה תזיז את השולחן זה לא ייפול, כן, או שזה תפוס חזק, אתה לא חייב, יכול להזיז את השולחן עם הספר, כיוון שהספר הוא יותר חשוב. אבל, אמרתי לו, במקרה שלך שיש לך תיק עם סידורים ונשק, אתה יכול לקחת, גם אם אתה צודק, שהתיק יותר חשוב לסידורים ולא לנשק, כי הנשק הוא לא צריך בשבת, הסידורים יותר חשובים, בוא נגיד שאתה צודק. אתה גם לא צודק בזה, אבל נניח שאתה צודק, אתה צריך לקחת, לפני שאתה לוקח את התיק הזה עם הסידורים והנשק, אתה צריך לקחת את, את התיק, להפוך אותו, הנשק ייפול לרצפה, ואז יהיה לך מותר לקחת. אז ממילא אתה לא מרוויח שום דבר, מה הרווחת? אתה אומר לי שאתה לוקח את התיק עם הסידורים והנשק, אתה לא הרווחת, כי אם אתה רוצה להינצל מאיסור מוקצה, אז אתה מטלטל. אתה אמרת שהרע שלך מתיר לך, אין בעיה, בסדר, אבל אתה רוצה לחוש לפי האוסרים. לפי האוסרים זה לא יעזור לך לקחת סידורים, כי אם יש לך אפשרות להוציא את הנשק, אתה חייב להוציא את הנשק. ממילא, זה הכלל. כשאתה יש לך שולחן, אנחנו נחזור לשולחן ההוא שהוא הניח בערב שבת, הוא הניח שולחן בצד, זה לא השולחן בדרך כלל שהוא אוכל, אבל פתאום באו אליו האורחים, והוא רוצה להזיז את השולחן הצידה שיהיה מקום לאורחים, אבל לשולחן יש מוקצה ויש ספר. אז אמרנו, הוא יכול לסמוך על החזון איש שהספר הוא יותר. החזון איש? כן, אמיתי. אבל אתה צריך... אתה צריך לא להפיל בידיים כמובן. לא. סתור בידיים. לקחת את השולחן, לדחוף אותו, להזיז אותו, לנענע אותו טיפה, ואז המוקצה ייפול לרצפה, ויהיה מוכר את הרחב. הוא זה נכון. אם זה באמת היה על הספה, אז במקרה כזה זה קצת שאלה. צריך להוזיל את זה לרצפה, צודק. על כל פנים, זה הלכה. איך? הנשק הוא חסרון כיס, נכון? גם. נכון, נכון, זה נשק לא מוקצה. עכשיו, מישהו שאל אותי במוצאי שבת האחרון שאלה. הוא אומר ככה, הוא אומר יש לו גמח, כן? גמח של חפצים, לא יודע בדיוק מה, יש לו גמח. עכשיו, הגמח הזה, יש מנהגם של הרבה פעמים בעלי גמחים, אומרים, תביא לי צ'ק פתוח, כן? מכירים את זה? אתה הולך לגמח. אתה לא פתוח, מי מתנדל את השפור, הוא לא חסיר. אז או שהוא אומר לך, תשמע, תביא לי. הוא מתכוון בלי תאריך. אולי בלי תאריך. בלי תאריך, למה? אחרי חצי שנה יש לזה תפקיד. אולי, יכול להיות. כמו צ'ק ביטחון. כן, הוא מביא לי, אומר, תשמע, אני רוצה, אתה רוצה. יש לו נגיד גמח כלי עבודה, אתה רוצה אחרי לקחת כלי עבודה בשווי של 100 שקל? תביא לי צ'ק פתוח, אני אסחוג טוב 100 שקל, או תביא לי צ'ק פיקדון, ככה יהיה לך בידי ביטוח שהכלי עבודה יחזרו אליי. כי אם לא, אני אכתוב את הצ'ק, אקח את הכסף. אומר, מישהו הביא לי צ'ק פתוח. כמה צ'קים פתוחים שאנשים הביאו לי. נגיד, היה לי חבילה, 10 צ'קים פתוחים. כן, יפה. שמתי את זה במגירה. במגירה הזאת יש לי גם מגבות. המגבות, מגבות שאני מתרחץ איתן, מגבות שאני מנגב את הידיים, מגבות של הרצפה, מגבות כאלה, מגבות. יש לי מגבות בשווי, כן? רק בואו, תקלו את זה. של 10 שקלים. המגבות, לא, המגבות... לא,
מגבות לפעמים עולות 100 שקל ביחד. אבל הצ'ק הזה מגיע לידי פירעון. שואל אותו, שואל אותו, כמה שווה צ'ק פתוח? ומה יותר חשוב? הוא לא שווה כלום, הוא לא עבור לנו. צ'ק פתוח. למה? אני עכשיו קודם עם הצ'ק הזה 200 שקל. הצ'ק הזה, רבי רחמים, אתה מסכים? רבי רחמים, אתה מסכים? שאני אגנוב לך את הפנקס צ'קים כשיש לך חתימה על הצ'ק, אני אגנוב אותו. אני אכתוב לך 500 שקל יפקיד, מחורת עוד 500 שקל. היום אחד אתה תראה שהחשבון שלך נקי. לא יודע מי לקח אותו. אתה תסכים? אנחנו מדברים באנשים מעל יעל, לא מהאנשים ש... אוה, זה עד לאט, רגע, נגיע. הצ'ק הזה לא רוצה להיות מימון. איך? חתום, חתום על הצ'ק, בטח חתום. אחרת מה הפיקדון? הרגע, אתה יכול להשתמש בצ'ק. אני יכול, בטח. לא, אבל אני אכתה לקטוב עליו 100 שקל, אני אקח אותו, הוא שווה לי הרבה כסף. אני, יש לי צ'ק פתוח, אני... אני יכול לקטוב, לא היה. זה לא משנה, אז מה? אבל אני עכשיו לא רוצה, אני לא רוצה שיקחו לי את הצ'ק. בטח. אני לא רוצה, למה? אם יקחו לי את הצ'ק, כי אני יכול להרוויח עם הצ'ק הזה, אני יכול להרוויח 5,000 שקל. אני אקטוב 5,000 שקל, אפקיד לו בחשבון, אני אקטוב 5,000. אבל אתה חושב לפקודת מי, באותו אחד בשבת, הוא לא יקח אותו. צ'ק פתוח, אתה חושב לפקודת מי, באותו אחד שרשום לפקודת מי, בגלל שזה יום שבת, הוא לא יכול ללכת לבנק ולהוציא אותו. לא משנה, אבל אני מוצאי שבת אקח אותו. מה? מוצאי שבת אני אקח. בסדר, אני צריך לדבר שבת עצמך. אז חזרנו לדין הקודם, לפי החזון איש שאומר, אתה הולך לפי מה שאתה צריך בשבת, אומר, זה לא מעניין אותי הצ'ק פתוח שהוא שווה הרבה כסף. כי זה לא אכפת לי שהצ'ק פתוח הרבה כסף, למה? כי אני צריך בשבת את המגבות, אבל לפי מה שאמרנו בשם הרב פיינשטיין, בדרך כלל יש לי עוד מגבות. לא המגבות היחידות שלי, זה לא מה שיש במגירה. אז אם יש לי עוד מגבות, חזרתי לזה שהמגבות בתוך המגירה הן לא מגבות כל כך חשובות, אז מילא הצ'ק יותר חשוב. אם המגבות... למה הוא לא הביא דוגמה של צ'ק? כי זה הסיפור שהוא שאל אותי. זה מה שהוא שאל אותי. אז גם כן על איזה משהו יקר. על איזה תכשיט. תכשיט, אין לכן, אני גם תכשיט. אבל תכשיט הוא לא מוקצה. תכשיט בשבת הוא לא מוקצה. אין בעיה בתכשיט בשבת. אבל צ'ק הוא מה שהוא שאל אותי. זה דבר אחד. דבר שני, אמרתי לו, יש פה לדון שאלה מעניינת. בוא נגיד שהולכים לפי הרב אוירבך. שהרב אוירבך אומר, אתה לא הולך לפי מה שאתה צריך בשבת, אלא לפי השווי. מה השווי שלי יותר? המגבות ששוות 100 שקל או צ'ק פתוח שאתה יכול להרוויח איתו 5,000? צ'ק, אבל עם הצ'ק אני יכול להרוויח 5, נכון? 5,000. אז מה יותר חשוב? 5,000 או המגבות של 100 שקל? 5,000. אני אגיד גנב, אני אגיד שיקח את הצ'ק. למה? למה שאני מבטל אותו בעיון. לא, אבל אני, זה לא צ'ק שלי. עוד פעם, מישהו הביא לי צ'ק. אני אגיד לבן אדם שנתן לא, אבל אני... אפילו גם אם יוציאו אחרי שלא שעמים. אבל אני, הפוך, אני אקח את הצ'ק הזה, אקח בלי ידיעתו 5,000 שקל. אני יכול להרוויח עם הצ'ק הזה 5,000 שקל, לא? כשלא יגיע הפירעון שלו, זה צ'ק? למה לא? הוא שווה לי הרבה כסף. הוא יהיה שווה כשיגיע לזמן שלו. עכשיו, למה? עכשיו הוא שווה כסף. אם עכשיו יקרא לך את הצ'ק, מישהו תלך איתו לבית דין, תגידו, הוא קרא לי צ'ק. זה אחרי קרה, לא שקרה כלום. למה לא? התשובה היא, גם אם הצ'ק הזה אתה יכול להרוויח 5,000 שקל, אבל כיוון שאתה יהודי ירא שמיים, אתה בעל הגמ"ח, אתה ירא שמיים. אם לא היית ירא שמיים, לא היית מחזיק גמ"ח, נכון? אתה ירא שמיים, אתה לא תיקח עם הצ'ק הזה, תגנוב מהחבר שלך 5,000 שקל, נכון? אתה יהודי, צדיק. אבל הוא גם לא רשום את הערך של הכלי 100 שקל כרגע, בגלל שהוא עדיין לא החזיר לו את זה, כי לא הגיע הזמן. אז כרגע הצ'ק הזה הוא חרס מעלמה. תשובה יפה. אתה יודע מה הצ'ק הזה שווה לי? הוא שווה לי הרתעה של 100 שקל. זאת אומרת, הוא גורל יפה. כיוון שהוא מרתיע לי את השני, והוא מרתיע את השני, והוא יודע שהשני חייב להחזיר, כי השני יפחד שאני לא אקח את הצ'ק וירשום לו 100 שקל, ויגבה ממנו 100 שקל, אז כמה הצ'ק הזה בעצם מרוויח לי היום? מרוויח לי 100 שקל. אז הוא שווה לי 100 שקל. הצ'ק הזה שווה לי את הערך של הדבר שהוא לקח ממני. אם הוא לקח ממני, נגיד, כלל אדם שווה 1,000 שקל, אז הצ'ק הזה, כמה הוא בעצם גורם לי להרוויח? 1,000 שקל, כי הוא גורם לי את הפחד שההוא לא יגנוב לי 1,000 שקל. בנועם של העולם, אנשים לוקחים ומחזירים. או, יפה. ואתמול מישהו אמר לי, אומר לי, לא, אתה לא צודק. כן, אז קודם כל, מובן מה אמרתי, הצ'ק שווה לך את הערך של הדבר שאותו אתה רוצה להרתיע. אבל אם למשל הכלי עבודה היו שווים 50 שקל והמגבות שוות 200 שקל יש לך מגבות, היום יש לך הרימה של מגבות, כל מגבת 50 שקל יש לך הרימה, יש לך 200 שקל מגבות
והכלי עבודה שהוא לקח ממני זה 50 שקל. אז הצ'ק היום כמה שווה? כמה הוא מרתיע לי? לא, לקח לי כלי עבודה 50. המגבות שוות לי 200 שקל. אז מה יותר חשוב? המגבות. אז הכלי הזה נהיה מותר, מובן? אומר אתמול מישהו בא ואמר לי, לא, אתה טועה. גם, איך מה אומר? המגבות לא יגנוב אותם. מי יגנוב אותם? מה שמגבות הוא מצ'ק. כן, לא, אבל לא נקודה, אני שמח על זה שאף אחד לא יגנוב לי. הבית שלי נעול, לא חושב, אף אחד לא יגנוב לי. אבל הכוונה היא מה יותר שווה לי? מה יותר שווה לי, הצ'ק או המגבות? מה יותר שווה לי אישית? מה אני יותר מעריך? יפה. אומר הרב, לא. גם בכלי עבודה שווים 1,000 שקל, והצ'ק שווה עכשיו 1,000 שקל, זה לא נקרא שהצ'ק שווה 1,000 שקל. למה? כמו שהוא אמר מקודם. כיוון שאנשים, בני אדם, אנשים נורמליים. אנחנו לא מדברים באנשים מהשוק השחור, כן? מדברים באנשים נורמליים. אז כיוון שמדובר באנשים רגילים, ואני יודע שהוא יחזיר את החפץ, הוא יחזיר גם בלי הצ'ק, אז לכן גם הצ'ק הזה היום לא שווה לי הרבה כסף. הוא לא מחזיק לי הרבה כסף, הוא לא גורם לי הרתעה של הרבה כסף. לכן אם יש לי עכשיו גם את המגבות וגם הצ'ק הזה, אפילו שהוא מחזיק לי הרתעה של 1,000 שקל, זה לא נקרא שהוא מחזיק לי 1,000 שקל, כי הוא לא באמת מרתיע. אתם תשאלו בעלי גמחים, הם יגידו לכם, הצ'קים הזה אני לפעמים בכלל מאבד אותם. אני בכלל לא צריך אותם, כי אני יודע שאני הלוויתי לזה בן אדם, הוא בן תורה, הוא יחזיר לי. הוא מחזיר לי את הכלי עבודה, אני יודע, אני אתקשר למחר, הוא יחזיר לי. אז בעצם הצ'ק הזה לא גרם לי הרבה כסף. כיוון שהוא לא הביא לי הרבה כסף, לכן הוא לא יותר יקר לי עם המגבות. אז כשיש לי עכשיו מגירה עם צ'ק פתוח ומגבת, אני אומר, המגבת יותר חשובה לי אפילו שהצ'ק הוא צ'ק שיכול להביא לי 1,000 שקל. כיוון שאני סומך על זה שהבן אדם הזה לא צריך באמת את הצ'ק. אני לא מאמן לי את הצ'ק, אני מבחינתי אקח את הצ'קים ויקרא אותם, אז אני לא באמת צריך את הצ'ק. חזרנו לזה שהמגבות יותר חשובות, ולכן מותר לפתוח את המגירה ולהוזיל את השולחן. חזק ברוך אדוני, לא מנמד. חבר דוד. Yeah. No.